שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראל נמצא אתכם בסרטון יומי. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. מדי כמה חודשים אני עושה את הסרטון בנושא הזה. זה אחד הנושאים החביבים עליי, איזה פיצ'רים טסלה חייבת להביא לנו ולתת לנו בתור הלקוחות הנאמנים שלה לפני שזה יהיה מאוחר מדי. Anyway, so, הרשימה שלפעמים היא חופפת, לפעמים היא מתארכת, היום היא קצת התארכה, יש דברים שדיברנו עליהם בעבר, יש דברים שלא דיברנו עליהם, ויש פיצ'רים שאנחנו נזכיר ברשימה עכשיו, אבל הם כבר אפשר לשים אותם דרך צד שלישי, אבל זה עולה כסף, וטסלה בתור חברה של מכוניות מאוד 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 יקרות, היא חייבת לעשות את הפיצ'רים. אז בואו נתחיל בלי לחכות, פרנק אוטומטי. כשאני קניתי את הטסלה מודל 3, הבגאז', הדלת של הבגאז' לא הייתה אוטומטית, מניואל, אוקיי? ידנית. אחר כך המודל Y יצא עם דלת אחורית אוטומטית, וכמובן הטסלה מודל 3. אבל בטסלה, בכל הטסלות, 3, Y, X, S, הכל, אין פרנק אוטומטי. עכשיו, בכל הרכבים, לא בכל הרכבים, אבל יש הרבה רכבים כמו ריביאן למשל ואחרים, שיש להם פרנק אוטומטי. אם היה פרנק אוטומטי, אני הייתי משתמש בו הרבה הרבה יותר. זה פשוט מעצבן ללכת לאפ, לאפליקציה וכל זה. פרנק אוטומטי, פליז, פליז, פליז. דבר נוסף, לטסלה יש בטריה ענקית, 82 קילוואט שעה ללונג ריינג', 100 קילוואט שעה לטסלה מודל S ומודל X, שיגיע הסייברטראק, מי יודע איזה כוח יהיה לזה, אבל זה סיפור אחר. עכשיו, הרבה חברות יש להם מה שנקרא bi-directional charging. כשאתה בא הביתה או לסופר צ'ארג', אתה טוען את הרכב, אתה מכניס את זה לשקע, הוא נותן לך כוח לבטריה. עכשיו, אתה נוסע, כמה בן אדם ממוצע נוסע מקסימום שעה ביום? אוקיי, אז לפעמים, במצבים שיש הפסקות חשמל, אפשר ניגע שהרבה הפסקות חשמל, או שאנשים יש לך הפסקת חשמל, קרה משהו, הרבה כלי רכב, ניסן אני יודע שעושים את זה, פורד עושה את זה, יש מה שנקרא bi-directional. כלומר, אתה יכול לחבר את האוטו לבית, והוא ייתן לך חשמל הביתה. עכשיו, אתה יכול, זה, בארצות הברית בטוח, יש לטסלה את הפאוור וול, אוקיי? והיא עושה את זה גם בכמה מדינות אחרות. אז תגידו שאולי תעשה תחרות עם עצמה, אם יש לך, אם הרכב יכול לטעון לך את הבית, זה בשביל מה תקנה פאוור וול, אוקיי? אבל תחשבו על זה, הרכב יכול גם, במקרה של הפסקת חשמל ממושכת של כמה ימים, אני הייתי בלי הפסקת חשמל פעם שבועיים, אחרי שני הוריקנים, אז אם יש לך רכב, אם הרכב שלך יכול לטעון את הפאוור וול עצמם, אם למשל אין שמש והם לא נטענים מהשמש, או בלילה שאתה צריך את זה. כלומר, יש הרבה אפשרויות. Bi-directional power wall, charging, זה יוצא מן הכלל, זה טעינה דו-כיוונית, שאתה יכול לתת חשמל הביתה, או כמו כל יום, מה שאתה עושה, אתה טורן את הרכב מהבית. זה דבר מצוין וזה לא כל כך מסובך. תעשו את זה. או לפחות, פליז, אם אתם לא רוצים לעשות את זה, אז שימו לנו לפחות שקע אחד ברכב. עכשיו, למה אמרתי על הסייברטראק? הסייברטראק היו לכמה וכמה שקעים. הסייברטראק יהיה לך זה גנרטור על גלגלים. זה יהיה מגניב. אבל זה לעתיד. נקסט, דיברתי על זה במיליון וחצי סרטונים, זה אף פעם לא יקרה, אבל אני אגיד את זה anyway, וזה האפל קארפליי. לכל חברת רכב, כמעט לכל חברת רכב, יש את האפל קארפליי, שזה פשוט נותן לך אפשרות לחבר את הטלפון, לראות את האפליקציה שלך על המסך, או לפחות אפל מיוזיק. לאפל מיוזיק יש 100 מיליון נרשמים, אבל אז לפחות הם יכולים לתת לנו את זה, ואז נוכל, יהיה לנו קצת יותר אפשרות. אפל קארפליי, אני לא מאמין שזה יהיה, but I can only try. Next, זה מצלמה 360, מה שנקרא bird side view, ממעוף הציפור. היה לי את זה בניסן ליף, שזה הרכב קקמני, ויש את זה כמעט בכל רכב, שאתה יכול לראות את כל הצדדים של האוטו ממעוף הציפור. למה זה טוב? זה טוב לחניות, אם אתה רוצה לצאת ממקום צר וכל זה, ואם אין לך את ה-FSD שאתה לא יכול לשלוף את האוטו דרך האפליקציה, זה גם טוב לנהגים שלא תמיד נוח להם לעשות את זה רק במראות. אתה רוצה את ה-Bird Side View, אני לא השתמשתי בזה, זה לא ביג דיל בשבילי, אבל יש כאלה שצריכים אותם. עכשיו, המפתח לזה, זה צריך מצלמה על הפגוש. לטסלה אין מצלמה על הפגוש, יש לה על השמשה הקדמית, ועכשיו הטסלה תחשוט, גם אין להם חיישנים. אבל טסלה דרך software update בקלות, יכולה לתת לך מצב
שהמצלמה הקדמית תהיה בזווית מסוימת שאתה תוכל, שתוכל לתת לך מה שנקרא את ה-360 מעלות, את המבט ממעוף הציפור, שזה יהיה מגניב. עוד דבר שדיברתי עליו, לפני אולי 4-5 שנים עשיתי סרטון בזה, קוראים לזה The Dumb Tesla Blind Spot. כמו שדברים את השטח חמץ, שאתה נוסע, רוב הרכבים יש לנו, שאתה נוסע ויש לך מישהו שמנסה, שעוקף אותך מצד שמאל או מצד ימין, אם אתה בנתיב המרכזי, אז אתה רואה, ברגע שהוא נכנס לשטח חמץ שלך, המראה הצדדית נותנת לך את האור הכתום הזה, שאתה רואה שיש מישהו בשטח חמץ. עכשיו נכון שעל המסך המרכזי אתה רואה את זה, יש לך את הבבואה של הרכב מכל הצדדים, קדימה כמובן, אחורה, קדימה ומשני הצדדים, אתה תמיד תראה את זה, אבל זה לא טבעי להסתכל באמצע וזה לא בטוח להסתכל באמצע, אתה רוצה להסתכל בצד שמאל או ימין כדי לראות את זה. עכשיו טסלה יכולה לעשות משהו כמו, אתם יודעים שאתם באוטופיילט לא שמים את הידיים על ההגה, אז זה מתחיל להבב לכם את הצבע הכחול הזה, אז יכול לעשות את זה בצבע כתום במסך, שפשוט יבב לך ואז יסב את תשומת לבך, כי לפעמים אתה לא מסתכל. או שיכולה לעשות דרך, הכל דרך software update, איזה הבהוב של המראה בצד שמאל ובצד ימין, פשוט יכולה האור שנמצא בתוך המראה יכול פשוט להבהב, אוקיי, או משהו כזה. אני לא מאמין שהם ישימו את הפיצ'ר הזה, אבל יכולים לעשות משהו אחר שיכול להחליף את זה וזה יהיה טוב. Next, כולנו מתים על הסנטרימוד. סנטרימוד זה דבר מגניב, אבל יהיה נחמד אם תוכל לקבל התראה לטלפון שלך אם מישהו נוגע באוטו, או מנסה לפרוץ לאוטו, לשבור את האוטו, או משהו כזה. אני לא רוצה שיהיה לי התראה שכל פעם מישהו שעובר ליד האוטו. אבל אם מישהו ממש נוגע, יושב על האוטו, או מתחיל לעשות משהו ונדליסטי, אתה רוצה לקבל לפחות התראה, ומיד לגשת לאוטו, ולא לגשת לאוטו אחר כך, אחרי שזה כבר קרה. עכשיו, יש מצב שטסלה תרצה לעשות, אני מציע שהיא תעשה, איזשהו פילטר מסוים. לפעמים אתה לא רוצה לדעת מה קורה, לפעמים אתה לא רוצה שזה נדלת לך כל פעם, אבל אתה יכול לעשות פילטר מסוים, מישהו נגע באוטו בכמות, במצב מסוים, או איזה רכב נכנס בך, פגיעה קלה מאחורה, אז אתה רוצה לדעת את זה, או מישהו דפק לך על הזכוכית, או משהו כזה, או לעשות זה לפילטר רק למכוניות, או רק למגע מסוים, לאנשים, whatever it is. אוקיי. עוד דבר, כמו שאתם יודעים שאתם נוסעים בטסלה, יש את הדיסק-און-קי הזה בתוך תא הכפפות שמצלם את כל הנסיעות. עכשיו, תארו לכם מצב, כמובן שחס וחלילה קורה תאונה, קורה משהו, אתה יכול לגשת לזה וזה ייתן לך את זה. אבל תאר לך ששוטר תפס אותך סתם כי בא לו על מהירות. ואתה לא נסעת מהר, לא נסעת 150 קמ"ש ברגלי של 90, נסעת 95, ואתה בסדר. אבל הוא סתם נתפל אליך ותמיד הם עושים את זה. תארו לכם שעל הסנטרימות, כלומר על המצלמות, שמקליטות את הנסיעה שלך, שיהיה speed limit, פשוט מהירות הנסיעה. מה, זה קל מאוד לעשות את זה. ואז תוכל להביא את זה לבית משפט או לחברת הביטוח, ולהראות להם שהשוטר סתם אלל עליך עלילה. זה יהיה מגניב, מגניב, תסכימו איתי על זה. Next, הייתי רוצה, זה באמת דבר שדיברתי עליו המון, המון פעמים, ורכב טסלה, חיוות הזה במחירים כאלה גבוהים, זה באמת, פשוט, איך אומרים באנגלית, embarrassing, זה ממש ממש מביך שטסלה לא אין לה את זה. וזה קירור המושבים, בעיקר בישראל, מדינה חמה ורותחת, אגן, אני אומר את זה עוד פעם, היה לי את זה ברכבים הרבה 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 יותר זולים מדרג ג' בעבר, לפני שהתחלתי לקנות רכבי טסלה. קירו אוויר במושבים, יש לנו מושבים חמים, יש לנו הגה חם בחורף, זה מגניב, למה הם קירור מושבים? האחוריים שלך ניצלים, אתה יכול לשים על זה סטייק בקיץ, זה לעשות pre-conditioning, כמו שאתה יכול לחמם את הגיסה, אתה יכול גם לקרר אותם בקיץ, כי זה, יש את זה רק במודל S ובמודל X. למה לא במודל 3 ובמודל Y? מה הסיפור? Right, אני דורש. עכשיו, דבר הבא, זה ממש טרגי. כמה פעמים אנחנו שומעים על ילדים או תינוקות שנשכחים במכוניות, שזה פשוט טרגי. אני מציע, הזעקה, אם יש, לפעמים מישהו נרדם מאחורה, אם יש החיישנים של הרכב שיש עליהם משקל ולפי זה הם עושים לך התראה, טריגר, שמישהו צריך לשים את החגורת בטיחות, אתם יודעים, זה מישהו יושב מאחורה והוא לא שם את החגורת בטיחות, אתה רואה בקדימה שיש התראה שמישהו לא שם את החגורת בטיחות. אם אתה יוצא מהאוטו ונועל אותו אחרי, בוא נגיד, 3-4 שניות ויש מישהו מאחורה שנשכח והרכב, הסנסורים שלו, החיישנים שלו רואים שיש משקל, מיד הזעקה. הזעקה, הודעה באפליקציה, לא יודע מה, בחייג אוטומטי למשטרה אם אתה לא מגיע. זה באמת, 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 לדעתי חובה.
Next one, וזה פשוט כואב ומציג, זה המגבים. קודם כל, האוטומטי של הטסלה, המגבים האוטומטיים של הטסלה, הם פועלים בצורה קקממית. פעם 100 קילומטר בשעה, פעם הם לא פועלים, פעם זה. עכשיו, עוד יותר גרוע, ושעשיתי זה באחד הסרטונים שלי ב-FSD, שהם ברגע שאתה שם באוטופיילט, או FSD, זה הולך על אוטומטי, גם האורות הגבוהים והנמוכים בלילה. זה הולך על אוטומטי, ואתה לא יכול לעשות את זה על אוף, או על רמה אחת. עכשיו, אין גשם, אין אפילו ענן אחד בשמיים, והם פשוט פועלים כאילו שאנחנו נמצאים באיזה סופת טייפון. זה פשוט מקומם הדבר הזה, שאתה לא יכול להשתלט על זה ולעשות לזה אוף. עכשיו, גם השליטה על המגבים, ברגע נסיעה, יש את הכפתור הצדדי הזה, אתה לוחץ עליו פעם אחד, זה נותן חביש, אתה לוחץ ומחזיק, זה מפעיל את המים או את הסבון שיש לך ברכב, ששוטף את השמשה הקדמית בזמן הנסיעה. אז למה אי אפשר, אז אמרתי את זה אלף פעם, למה אי אפשר לעשות נגיעה אחת ויש, שתי נגיעות מהירות, על לבל אחד, שלוש, ארבע, או זה הולך מהר, שאתה תשלוט על זה, ושאתה יכול להפסיק את זה, מתי שאתה רוצה, גם שאתה נוסע באוטופיילט. עכשיו, כמו שאתם יודעים, אני רואה שאתם מדברים על זה הרבה בערוצים החברתיים ובוואטסאפ, על כל הנושא של הפרוטקטיבית. עכשיו, אתה משאיר את האוטו במגרש חנייה, ואתה יכול לשים את הרכב דרך המסך בפרוטקטיבית, שאם הרכב הוא מתחמם, אז מיד המיזוג האוויר עובד כדי לקרר אותו ולקרר את כל הקבינה. למה שלא נעשה שני דברים? אם יורד גשם, אם במקרה השארת חלון פתוח או קצת פתוח ויורד גשם ומרגיש רטיבות, החלון צריך להיסגר באופן אוטומטי. או אם חם באוטו, החלון יכול עוד להיפתח 2, 3, 4 סנטימטרים ולהברך את הרכב בצורה כזאת, שלא תצטרך להשתמש יותר מדי בבטריה. אני יודע שחבר'ה עושים את זה, אלא אם כן אתה בטעינה, אז זה לא משנה. אבל אם אתה לא בטעינה, אתה נמצא באיזה מגרש חנה, בעבודה, ואתה לא יכול לטעון, אז למה שהרכב לא יפתח את החלונות טיפה קצת לעברר אותו, אלא אם כן אתה צריך ממש ממש קצת מיזוג אוויר, כדי לחסוך לבטריה. עכשיו, דבר אחרון, אני חושב שאתם תאהבו את זה, כי אני דיברתי על זה וחשבתי על זה, וראיתי סרטון איזה של איזה יוטובר אחד שהוא מגניב, הוא דיבר על זה. נכון שאתם שמים את הרכב, שאתם עושים לסופר צ'ארג'ר, אתם שמים את הכתובת של הסופר צ'ארג'ר, והוא עושה pre-conditioning לאוטו, הוא מחמם אותו, מקרר את הבטריה, מכין אותה לטעינה מהירה. לפעמים אתם רוצים ללכת ל-DC צ'ארג'ר במקום אחר, שהוא לא טסלה סופר צ'ארג'ר. אז למה שטסלה לא תעשה לכם אפשרות, תעשה לנו, לכם, לנו, אפשרות, שאם אתה הולך לאיזה מקום שאתה רוצה, יש לך אפשרות לעשות going to DC fast charger, pre-conditioning the auto. למה אפשר לעשות את זה? אני אמרתי לכם באחד הסרטונים האחרונים שלי, על שמירת הבטריה, שזה חשוב מאוד שאתם לא טוענים את הרכב אחרי שנסעתם המון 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 זמן והגעתם הביתה והוא ריק. את צריך לתת לו לנוח, זה לא טוב לטעון אוטו שהוא חם, נסעתם 200-300 קילומטר. למה שלא תוכלו לעשות, לבחור לכם לעשות, לפני שאתם גאים הביתה, חצי שעה לפני שאתם גאים הביתה, לעשות pre-condition לבטריה. שהיא תתקרר, שתוכל לקבל טעינה, ואז לא תצטרכו לחכות. זה מה זה קל לעשות את זה? עכשיו, מה שאני רוצה מכם, תפיצו את הסרטון הזה, ובואו נעשה הרבה הרבה רעש בעברית ובאנגלית, ואולי טסלה תשמע אותנו ותעשה את זה. אז ספידים, מקווה שזה עזר, ונפגש מחר.